זהו. עלה, כמה דגים, 15 דגים. ועוד אחד לחתולים. אחד לחתולים ועוד שניים נפלו לנו. הנה הוכחה שאפילו אנחנו פה, שלא תחשבו שאנחנו עובדים עליכם. 15 דגים, 15 דגים, ואני תפסתי 11. מאור רק 4. 6. 5. מה אתה צלם? אוי, מאור כמעט תפס דג, כמעט. צלם וידאו, חכה, תעצור שנייה. זה וידאו. תעצור שנייה. אתה רוצה להשאיר על הוידאו? כן. צלם אותי ברגע התפיסה, עכשיו אני שם פיתיון, תראה להם את התולעים. על ההחקה הזאת, ההחקה שלי, שתפסה 11 דגים. לא, תראה להם את התולעים, תראה להם. התולעים. חכה, צלם את התפיסה בלייב. תראו את התולעים, כל זה היה מלא, אנחנו גמרנו הכל. זה שמנים, אנחנו טעים תולעים, טעים. רגע, תראה להם את התפיסה שלי בלייב. הנה. בואו נוגע בצולה. בלי תועלת. עכשיו תזוז למה עוד שנייה נכנס לך הקרס ברגל. זה טוב. אל תשכח שקיבלת מדליה, אתה אלוף בזה. מדליה ברונזה. עלה, כמה דגים. רגע, עכשיו תראה להם, עוד שנייה תראה להם את התפיסה שלי בלייב. תצלם את המים, תראו איזה יופי פה. איזה מים, איזה יופי. איזה טוב לה, הוא מברכת. אתם מוכנים לדגים? יאללה, עכשיו תצלם את זה בלייב. כן. איזה רעידת אדמה, יאללה. תצלם בלייב. תצלם את התפיסה שלי בלייב. תצלם? כן. בלייב! אללה, איזה דג! לא ראיתי אותו בהתחלה. איזה דגיגון, יאללה, קטנצ'יק, כמו מי? רגע, הוצאתי. נתפס לו בסתכל, יורד, תסתכל איפה זה נתפס לו. קטנצ'יק, נותנים אותו לחתולים. יאללה, זה דג לחתולים. תעצור שנייה. אללה, איזה מור. תעצור שנייה? תביא לי את הכלב פה לעצור.